ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני קודם כל ככה רוצה להודות לרועי שהביא אותי לכאן היום, שהזמין אותי לשיעור המיוחד הזה. מי? דנה שזה אבא שלה, שבעזרת השם כל השיעור היום לרפואתו, שבעזרת השם השיעור לרפואת מרדכי בן רחל. הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לרפואה וחיים ואריכות ימים, שבעזרת השם נדע בשורות טובות, ישועות ונחמות. קהל קדוש, רק בגלל שהשיעור הזה הוא לרפואה, לרפואת האבא, לרפואת החם של רועי, אז אני החלטתי שהפעם בשבוע שקיבלתי על עצמי לדבר על כיבוד הורים, זה יהיה פה אצלכם בראשון לציון. כי אני, ברוך השם, השם זיכה אותי שהקנאים יחיו, השתבח שמו לעד, שאנחנו בין 2-3 שיעורים כמעט כל יום. ואני קיבלתי על עצמי שאני לא יהיה שבוע שאני לא אדבר על הנושא הזה. אני יודע שזה נושא שלא הרבה מדברים עליו. זה נושא שלא כל כך אוהבים לדבר עליו. למה? כי הוא גורם לאי נוחות של מי שיושב בקהל. ומדי, אתם יודעים, יש רבנים שלא רוצים, שבגללם ירגישו לא נוח, אז הם לא מדברים על הנושא הזה. כי זה נושא שתמיד גורם לך להרגיש שאתה חסר, שאתה לא בסדר, שמשהו חסר בי, שאני צריך לתקן את עצמי. להגיד לך בשיעור, קח על עצמך מצווה אחת, קבל על עצמך משהו אחד, שם אוהב אותך, קו זכות, זה יפה, שיעורים יפים. אנשים אוהבים את זה. אף אחד לא נפגע. זה לא מזיז לאף אחד. אבל לדבר על כיבוד הורים זה מזיז לכולם. למה? אומרים רבותינו, זה נושא רגיש לכל אדם. וכל אשר שומע אותו ולב יהודי בו, ודאי שנקרא לי בו. ודאי שנפעם לי בו. ודאי שמרגיש שהלב שלו לא אותו לב. כמו רגע לפני שהוא בא. משהו משתנה בו. משהו מזיז לו. לכן רבותיי, אני יודע, בדור של היום, הרב יואל, שתהיה בריא, צדיק שלי. אני אמרתי לך מקודם שלא היה מצולם. אני את אשתך, רבנית אסתר, מכיר כבר כמעט 10 שנים. דרשתי אצלה בעורף האל במשך שנים על גבי שנים, במדרשייה, ברוך השם. ואני רוצה להגיד לך שתמיד כשמדברים על כיבוד הורים, יש אנשים שנפגעים. למה? כי הוא תמיד מרגיש שהוא חסר בזה. תמיד הוא מבין, וואי, היום הבנתי יותר על הנושא הזה. וואי, היום אני מבין שאני... אדם לא אוהב להרגיש שהוא חסר. אנשים אוהבים להרגיש שאני מושלם. אני הכל, יש בי הכל. להרגיש שאני חסר הוא לא אוהב. לכן אומרים רבותינו, נושא זה לא משתלם. הוא לא מביא הרבה תרומות, הוא לא מביא הרבה הוראות קבע. הוא לא נחמד. הוא נושא שהוא לא נחמד, הוא נושא שנפגעים ממנו. אבל זה נושא שיכול לגרום ליהודי לחזור ליהדותו, אומר הרב. כי כל היהדות תלויה בזה. 10 הדיברות כולם אומרים לי. עומדים בצמתים, צועקים. אנחנו, את 10 הדיברות זה כבד את אביך ואת אמך. את זה שכחנו? מה, זה לא חלק מ10 הדיברות? אנשים, אני יודע, זה יפה לשמוע סיפורי צדיקים, סיפורים של צדיקים, עוד סיפור על צדיק. זה יפה, זה מקרב, זה מחמם, זה נחמד. איזה מתוקו. אני רוצה לספר לכם סיפורים היום יחידים, רק סיפורים יחידים. רק סיפורים יחידים, רק על דבר יחיד, על כיבוד הורים. זה מה שאני רוצה היום. לכן בעזרת השם היום בשיעור שלנו, אנחנו נדבר על כיבוד הורים. אבל נדבר מתוך המקום הקדוש שבקדוש שבקדושים לישראל. שזה אבא ואמא של כולנו. שזה הזוג הזה הכי יקר בעולם. לצערי, ואני אומר את זה לצערי, הרבה אנשים אוהבים לדבר על הרבה דברים. מעללים הרבה נושאים. אבל הם יודעים, אם אני אעלל את ההורים שלו, אני יכול לאבד אותו. אני לא סתם אומר פה את מה שאני אומר פה. ואני אומר לכם את זה בכאב גדול. כשהכנתי את השיעור הזה, רועי אהוב שלי, אז כל השיעור הזה ייסד אותו הרואה חשבון שלנו, רבי ברק. והחלטתי שאני אדבר עליו כי
היה חצוף אחד שאמר לי דבר שהיה קשה לשמוע אותו, שהרב שלו אמר לו, אתה יודע שאם זה אני או אבא שלך זה אני, אתה רוצה לראות את זה מהמדרשים, מהפסוקים? רוצה לראות הלכה למעשה? אמר לו החצוף התמה הזה עם הכובע, אני רוצה שתדע, אני אחזר אותך בתשובה. ככה אמר לו, ככה זה לו, אני אחזר אותך בתשובה. אם מחר אני מבקש לך אבא שלך, אני לפני אבא שלך. שמעת מה אמר לו? אה? אתה יודע מה עניתי לו? תגיד לו שאתה צריך הלוואה של 50,000 דחוף. בוא נראה אם זהו אבא שלך. אני אגיד לך, לא, שזה רב או אבא, רב. שזה תלמיד או הבן שלי, הבן שלי. אז תלך לאלף הזזל. אבא לפני כולם בחיים. אבא לפני הכל. לכן הם לא מדברים על זה. כי זה גורם מהכבוד שלהם. אמרי אמת. בעל האמרי אמת היה רב מפורסם, היה קדוש. יום אחד הוא נסע עם אמא שלו ברכבת, לפני הרבה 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 שנים. זיהו אותו בקרון, אחד מהבחורים זיהה אותו. רבנו אמר לו, רבנו, מורנו, עטרת ראשנו. אמר לו, מה צדיק שלי? אמר לו, רבנו, איזה זכות שאתם פה ברכבת איתנו, רבנו. הרב, אמר לו, אני פה עם אמא שלי, השם ישמור אתכם. זכות אמא שלי, זכות שגידלה אותי לתורה מצוות, היא המגנה עליכם, מצלה עליכם. רבנו, תודה על הברכות, אבל אנחנו לא רוצים ברכה. מה אתם רוצים? רוצים שיעור תורה, רבנו. אני פה עם אמא שלי. אמא שלא מסתכלת עליו, אומרת לו, למה אני גידלתי אותך? אמר לו, לכבד אנשים. יפה מאוד, אתה מכבד. למה הכי גידלתי אותך? להרביץ תורה ברבים. אז מה אתה מחכה? אין פה מקום. במקום שהוא מבקש ממך, כנראה שיש הרבה מקום ויש הרבה שרוצים לשמוע, תלך. הוא אומר לו, צדיק, איפה השיעור תורה יהיה? הוא אומר לו, בקרון הראשון, שם, במרחק. זה לא קורה, זה לא רכבות, עזבו לנו, זה רכבות של פעם ש... זה לא, זה רכבת של 24-48 שעות על הרכבת. לעבור ממדינה למדינה, מעיר לעיר, זה לא פה חצי דקה, כל חצי דקה יש לך עצירה בתחנה אחרי. זה רכבות, אתה מתחנה לתחנה 7-8 שעות. ואתה יכול לאכול בשר, בתחנה הזאת, תחנה הבאה, אתה כבר יכול לאכול חלבי, השתבח שם מולד. זה לא יודע, השתבח שם מולד. אמר לו רבנו, יש לנו נסיעה ארוכה, זכינו לראות אותך. בוא תדרוש תורה. אמר, אמא, את מסכימה לי? אמא מבוגרת, הוא מבוגר. לא ילד בן 20, 30, 40, מבוגר, בן 60. אמא, את מסכימה לי? אמרה לו, לשם כך גידלתי אותך. אמא, בטוח? לא הרבה זמן, אני כמה, ככה, שיעור, אמרה, מה זה לא הרבה זמן, אמרה לו. לשם כך אני גידלתי אותך, לך תדרוש להם, אני בסדר, אני אנוח טיפה. אמא, את לא רעבה, עכשיו אכלתי, תחזור, נוכל. מספרים שהאמרי אמת הלך עד לקרון, דרש תורה, סיים להרביץ תורה, נתן להם שיעור של חידושים. אתה רואה שבא להגיד רבי חנניה בן הקשיא, שמו שם בשרים, אוכל, בקרון, ארוחת צהריים. אמרו לו רבנו, שבראש שולחן תאכל. אמר לו, לא, אמר רבנו, אתה תפגע בנו. זה סעודה, כי יד המלך, אנחנו פה, אנחנו נוסעים עכשיו, בוא, תאכל. לא, לא, אני, רבנו, אין דבר, לא תאכל, לא נאכל אף אחד מאיתנו. טוב, תשב אכל. אוכל טעים, בירך, סבא. אכל, סבא, בירך. סיים, אמר להם, רבותיי, אני מודה לכם, היה טעים, היה נעים, אני צריך לחזור לאמא שלי. חזר לאמא שלו לקרון שם, הוא בא ככה, התיישב, חיכה, היא התעוררה. אמר לו, איך היה? בסדר, כמה זמן היית? אמר אמא, אני אגיד לך מה, שעה שיעור תורה, עוד איזה חצי שעה אספתי איתם, עוד רבע שעה ברכת המזון, בסך הכללי שעתיים לא הייתי פה אמא, מה עשית? היא אומרת, איך שהלכת נרדמתי, היה לי חיוך, היה לי שמחה שהלכת. הנה, תורה, חזרת, השתבח, מתי חזרת? אמר לו לפני דקה. אמרה לו, אני גאה בך, אתה רעב? אמר לה, אמא, את רעבה? אמרה לו, מאוד. אתה רעב? אמר לה, מאוד.
תשבו, אכלו. הוא אוכל, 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 היא אוכלת. מברך ברכת המזון. מה שאכלנו יהיה לסובה, מה שתינו יהיה לרפואה, ומה שאותרנו יהיה לברכה. סיים, שמח, האמא מבסוטית, נחה. בא אחד, אמר לו, רבנו, אני חייב שאלה. אמר לו, מה? אומר לו, אני התלוויתי אליך מקודם, אני הייתי איתך שם, אתה זוכר, כן? אומר לו, בואו שאני זוכר צדיק. אומר, אני בעיניים שלי ראיתי אותך מדבר, קדוש, אוכל, קדוש. אבל רבנו, בינינו אכלת הרבה. אמר לו, סליחה? אמר לו, אני ראיתי לך אוכל, אתה נהנית מהאוכל, אתה גם בירכת. להלכה, אם אתה לא שבע, אתה לא יכול לברך. רב, אתה היית שבע, אתה בירכת, אני ראיתי אותך. ואיך אחרי 10 דקות נהיית עוד פעם רעב? כתוב 72 דקות, לא 7 דקות. אמר לו צדיק, שב רגע. שאמא שלי לא תשמע. הוא אומר, אמא שלי זה הכל בשבילי. אמא שלי זה כל העולם בשבילי. איזה אמא יש לי? אמא שלי, איפה אני הולך, עד היום הולכת איתי. אמא שלי לא הייתה שנייה שלא ויתרה עליי. לא ויתרה, אין שנייה שוויתרה עליי. אמא שלי זה... מה קשור? שאלת לך שאלה, לא מאמא שלך, שאלת לך שאלה, איך אכלת אחרי שאתה שבע, ואכלת בן פרוד יוסף גם פה, ראית לך אוכל? איך? בוא נגיד לך את האמת, שאמא שלי הייתה רעבה, ושאלתי מה אני רעב, אם לא הייתי אוכל, היא הייתה אוכלת. ועד שהיא לא רואה אותי שבע, היא לא הייתה שמחה. כי אמא אמיתית, שבעה שהבן שלה שבע, שמחה שהבן שלה שמח. והייתי חייב להיות שבע, לאכול לידה, כדי לשמח אותה. זה לא שווה. שואלים הגמרא, עד איכן מגעת מצוות כיבוד הורים? עד איפה? עד אינסוף. אפילו שאתה שבע, אמא שלך רוצה לראות שאתה אוכל, תאכל בכוח. למה? כי אמא שלך תהיה עצובה אם לא תהיה שבע. אמא אמיתית, כל דקה דואגת שאתה שבע, שאתה אכלת. ראית איך שחר, אתה יודע מה זה אמא אמיתית, אה? אמא אמיתית זה אבני אכלת, אבני שתית, חיים שלי אתה אכלת, חיים שלי שתית, חיים שלי אתה רעב, חיים שלי מה אתה רוצה, זה אמא אמיתית. אמא שלא דואגת עם הבן שלה רעב, איזה אמא זאת, זה אמא שהשם ירחם עלינו. תראה מה זה כיבוד הורים. אני אוכל עוד פעם, אבל שאמא שלי תשמח שאני שבע. שאל אותו שאלה, אמר לו, רבנו, לא יכלת להגיד לה שאתה שבע? אמר לו, אם היא תשבע, היא לא הייתה אוכלת. וזה היה עושה לי רעב כל החיים. מה זה כיבוד הורים? איפה יש עוד ספר שמלמד דור שלם, עם שלם, אומה שלמה, עולם שלם, מה זה אבא ואמא? רבי ברק שוויגמן מספר לי שהוא היה באיזה אזכרה. דיבר. הוא מספר אחד בלדבר. גם מספר אחד בלעשות. הוא ברוך השם נאה דורש, נאה מקיים. והוא מספר, הוא אומר, ראיתי איזו אישה בת 70 בשיעור שלי, בת 70. הוא אומר, אפילו קצת את זה. הוא אומר, כל הדרשה שלי על כיבוד הורים בוכה, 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 בוכה. אומר לי, רבנו, בוכה, בוכה, בוכה. שחר, לא מפסיקה לבכות, בת 70. הוא אומר, לא נעים לי כבר לדבר על כיבוד הורים, למה זה... לא נעים לצייר ככה אישה בת 70, אומר, אתה יושב בדרשה. בת 70 בוכה, מנגב את מות, אומר, עכשיו זאת יכולה להיות אמא שלי, מה זה יכולה להיות? לא נעים. הוא אומר, לא דיברתי יותר מדי, הפסקתי, אמרה לי, בסוף קמה אליי, אמרה לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אמר, למה? אמרה לו, דע לך, אתה ריגשת אותי בכזו רמה שאתה לא יכול לתאר. אתה, הדברים שאמרת נכנסו ללב שלי. אז הוא שאל אותה, אבל בסדר, נכנסו ללב שלך, אבל למה ככה את בכית? למה בכית כמו תינוקת? היא אומרת, אתה ראית שבכיתי? הוא אומר, מה זה אני? מלב שבכית יותר מדי הפסקתי. היא אומרת, טוב שהפסקת, אני לא יודעת איפה הייתי מגיע עם הבכי הזה, אתה לא יודע מה עשית לי, מה קרה, למה את בוכה? אמר לה. תראו מה אמרה לו. אמרה לו, אמא שלי הייתה מעל גיל 90. איזה אמא הייתה לי. היא אומרת, אתה יודע איזה אמא הייתה לי? היום בימים שלנו, אומרת, אתה יודע איזה אמא הייתה לי? היום אתה רואה אנשים הולכים צעירים פה, 30, 40, 27, חייל אתמול, בן 20.
מתפרקים. אנשים ככה, כמו זבובים, נובלים. מתמוטטים לך באמצע ים, באמצע בריכה, באמצע טיול, באמצע שחילה, ככה, צ'ק, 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 כמו זבובים. ספר את אמא שלי הייתה מעל גיל 90. איזה אמא הייתה לי? כמה הייתי, איזה כיבוד הורים היה לי, הייתי מטפלת בה, הייתי קונה לה, איזה אמא הייתה, איזה אהבה הייתה לי לאמא שלי. אמר לה, בת כמה? אמרה לו, אני מעל 70. אמר לה, נו, מה איתך? לא הגיע הזמן קצת גם בשבילך, שגם את קצת תדאגי לעצמך. תראו מה זה, מה זה אישה. אמרה, תדע, תדע, אתה צעיר. אתה מדבר יפה, אתה בחור צעיר. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה אומר לדאוג לעצמי? אם יש דבר שאני הכי דאגתי לעצמי, ואהבתי לעצמי, זה לדאוג להורים שלי. זה היה הדאגה הכי יפה שדאגתי לעצמי. זה היה הדבר הכי משמח שהיה לי בחיים. ואני רוצה להוסיף ולהגיד לך, יש לי נכדים, יש לי ילדים, יש לי בית, יש לי הכל. אבל לפני כמה ימים, שתדע, סיימתי השכרה של אבא שלי שנתיים. לפני שנתיים באתי אבא. ואני רוצה להגיד לך שאני אמישה בת 70, בלי הורים. ואני רוצה להגיד לך משהו שאל תשכח אף פעם בחיים, צדיק. יהיה לך בחיים הכל. כסף, בית, אוטו, עבודה, כבוד, תלמידים, שפע, נכדים, הכל יהיה לך. יש לי הכל. אבל אם אין לך הורים, אין לך כלום בחיים, תזכור את זה. תזכור. אני אין לי. אני מאז שהלכה לי אמא והלך לי גם אבא, הבנתי שכל מה שיש לי לא שווה לי כלום בלי שאין לי אותה. אמרה לו, תזכור, לא משנה מי נשאר איתך. לא משנה מי שלך, מי איתך. לא משנה מה יש לך. אם אין לך הורים, אין לך כלום בחיים, אתה לבד. כי יש זוג בעולם שאף פעם לא יעזוב אותך. שאף פעם לא ינטוש אותך. שחר, אשתך בוכה, זה כואב לי הלב. איזה אישה יש לך, שחר. אשתך איבדה אבא לפני חודשיים בערך, אם אני לא טועה. איזה אישה יש לך, שחר, זכית השם עדי. הדמעות שלך יהפכו לדמעות של שמחה, אמן. ככה אמרה לו, אם אין לך הורים, אין לך כלום. אם אין לך זוג הורים, אתה לבד בחיים. אתה עוד לא יודע את זה. אז הוא אמר לה, גברת, אני באתי אבא. אני חצי בן אדם. אמרה לו, חס שלום, חס שלום. אחרי 120 של אמא שלך, אתה תהיה כלום. אתה תהיה לבד. לא משנה מי איתך. חבר יכול לעזוב אותך. אישה יכולה ללכת ממך. בעלך יכול ללכת ממך. הילדים שלך מתחתנים, אכפת להם רק מעצמם. הולכים ממך. יש זוג אחד, כל עוד הוא חי, אכפת להם רק ממך. זה אבא ואימא שלך. ואבוי לנו אם נשכח את זה ולא נדע את זה. שזה רואי הזמין אותי לפחות פה היום, משתבח שם עולה. יש זוג אחד, רואי. זוג. אומרים רבותינו ברמז, נתן הקדוש ברוך הוא שתי רגליים לאדם, ולביש לו עליהם זוג נעליים. זה אותו זוג שאתה לא יכול ללכת בלעדיו. אם אין לך את הזוג הזה, אתה נחל כיסא גלגלים. אומר, הזוג הזה, תדע לך, זה הזוג הזה שבלעדיו אתה לא יכול ללכת לשום מקום. בלעדיו אתה ריק, בלעדיו אתה כלום, בלעדיו אתה לבב, אתה לבד בלעדיו. אתה נחל בלעדיו. זה זוג. זה זוג הורים. זה אבא ואמא. זה ימין ושמאל. זה הרגליים שלך. זה הידיים שלך. זה העיניים שלך. זכרו, זה אבא ואמא שלך. ולמי שיש אבא ואמא טובים, שהזוגות האלה, שיש לכם, ידיים, רגליים, עיניים, שתיתנו להם אותם בחיים. שתלכו אליהם, תרימו אותם, תסתכלו עליהם, תדברו איתם. כל עוד הם חיים. כי אתם תחפשו את זה שהם לא יהיו כאן. כי לצערי נזכרים בהם ומתגעגעים אליהם. שהם כבר לא קיימים.
תזכרו את זה. אח שלי, אני אוהב אותך, אתה אח שלי. איזה שטויות, כמה אח שלי אמרו לי בחיים. מה, תן לך את החיים, את הלב, את הלב, את הנשמה, נתן לך את הנשמה. כמה אמרו לנו את זה שחר. מי יודע בימינו מי אוהב אותך באמת? מי יודע בימינו מי נאמן לך באמת? היום אחד מוכר את השני. בשביל נזיד עדשים, מוכר את האח שלו. בשביל 10.5 אגורות מוכר את האח שלו. בשביל 30 אגורות מוכר את האח שלו. מחבק את האויבים של האח שלו. אח שנתן לו חיים. ב5 דקות מכר אותו. אחים היום מוכרים אחים. חבר היום מוכר חבר. אישה מוכרת את בעלה היום. בעל היום מוכר את אשתו ב2 שקל. ב2 שקל מוכר אותה. שותף מוכר את השותף שלו, מלשין עליו. להפיל אותו. יש זוג בעולם, 99.9% מהם. בחיים לא יפילו אותך. הם הכי לא מסוכנים לך. זה הורים שלך. אומר דוד המלך, גם מי שלא מיישר בטחתי בו אוכל לחמי, הגדיל עליי הכאב. כולם בסוף ילשינו עליך. כולם יפתחו עליך בשעת, ברגע האמת. אם זה אתה הוא, זה הוא. אבל אם זה אבא, אמא או אתה, אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח לכם, אם זה ליפול לקבר הם או אתה, הם יבחרו בהם ולא בך. תישאר. אנחנו נלך. איך אפשר לקבור את מי שמוכן להיקבר בשבילך? תסבירו לי. איך אפשר להמית את מי שמוכן וחי למענך? רק תגידו לי. לא מבין את זה. זה מה שאומרים רבותינו. אדם היום נלהב, מתלהב, נגרר. מכיר אנשים שבוע, שבועיים, קונה להם בקבוקים, וויסקי, בלו, בלק, ריאק, חרטה. מה הוא לא קונה להם? מתי קנית לאבא שלך בקבוק? בא חבר אליך, מה, איזה בא לך, איזה מישהו, איזה פלוני, וואו, מכובד, או איזה חבר חדש. מפנק אותו בקבוקים, קונה לו סיגרים, קובנים, מקובה, יא קובני. מתי פעם אחרונה פינקת את אבא שלך באיזה בקבוק? זה שהשקע אותך כל החיים. מתי פעם אחרונה נתת לו לשתות מים? זה שבחיים לא נתן לך כוס שתייה. קנית לו בקבוק באלפייה, אתה לא מתבייש? יא משוגע. יש לו חברה 4 ימים. 4 ימים יש לו חברה. כבר קנה לה ב10,000 שקל מתנות. חוגגת עם הולדת? וואה, איזה עם הולדת הוא עושה לה. מכיר אותה 2 חודשים. קונה לה סמסונג, 75 אינץ' לחדר, כי יש לה קטן 50. הוא רוצה שהיא תראה את הסרטים של הוליווד בגדול. איזה גבר. איזה בוסם הוא קונה לה, ז'ון לי, פי, וי, צ'י, ויטון. 1,300 שקל מאח. מכיר אותה 2 שבועות. אתה מכיר אנשים שבוע, 2 שבועות קונה להם באלפים. איזה כפוי טובה אתה. אתה מכיר את אמא שלך ואבא שלך 20 שנה. מתי קנית להם פעם אחרונה משהו קטן בחיים? מתי? מתי ראשון לציון? אתה מכיר אנשים זמניים, היום איתך, מחר לא איתך. היום שלך, מחר נגדך. אתה קונה מפנק. מתי פעם אחרונה פינקת את אמא שלך, את אבא שלך? מתי קנית להם פעם אחד, לא לואי ויטון, את הלו, ב100 שקל, מתי קנית להם? מי יחבק אותך שיקב לך? מי יעריך אותך על כל מה ש... מי נשק אותך? מי ישמע שקשה לך, יעשה טלפון, יפרק את כל העולם בשבילך? מי ישמע שאתה בנפילה ירים אותך? מי ישמע שכואב לך, הוא ימות בשבילך, מי? מי זה שחם לך, ישים לך מזגן? מי שקר לך, יחמם אותך עם הגוף שלו, מי?
מה? חברים? מה? יש זוג אחד. זה ההורים, זה אבא שלך, זה אמא שלך. אומרת הגמרא, עזבו חבריו, עזבו מכריו, עזבו אנשיו. יהיה יום, יהיה לך קצת, יישאר לך קצת, לא יהיה לך. תראה שכולם יעזבו אותך. אבל יש מצד ימין ושמאל שלך שניים משהו לידך. אף פעם לא יעזבו אותך כי אין לך. ההפך, הם יכניסו לכיס שלך כדי שיהיה לך. זה אבא ואמא שלך. יש נשים היום חצופה, אומרת לי, אני אגיד לך רבנו, 12 שנים ביחד, היה לו ברוך השם, 9 שנים שלמות נהניתי ממנו. נולדתי לסבול? אמרתי, לא, אף אחד לא נולד לסבול. אז אני רוצה להגיד לך שבשלוש שנים האחרונות, הבן אדם חובות. אני לא יכולה עם החובות שלו, רבנו, אני לא יכולה לספוג את החובות שלו. זה משפיע מאוד עליי, על נפשי ועל ילדיי. שלא תיחנקי, אמן. הרב, אתה צריך להבין אותי, אני מבין אותך. כפויה טובה שכמוך. את רוצה רק שיש, כשאין את בורחת. טוב, כנראה שגם אתה לא תבין, תלך לרב אחר, יש רבנים שמבינים אותנו מאוד. הם ממש אוהבים את הנשים, נכון? אוהבים נשים, תרתי משמע. לא, אתה כנראה לא מבין את הלב שלי ואת המצב שבו אני נמצאת, אני מבין. אבל אני גם מבין שאת גם נוטשת בזמן אמת. יש לו הורים? כן, שיהיו בריאים. אמן, שיהיו בריאים. כי אחרת הוא לא ישאר לו אף אחד בחיים. מה שאני מבין ממך, שיהיו בריאים. מה הכוונה? שיהיו בריאים. אמן, למה? כי לפחות יש שניים שלא יעזבו אותו. כנראה שאת כן. אוי, טעיתי בכתובת, טעית. טעית בכתובת. הכתובת שלך זה רחוב גיהנום 13. כפויה טובה. יש אחד בעולם, כמה שלא תפגע בה, היא בחיים לא תרצה לראות אותך זרוק. תזכרו את זה. אתה יכול לפגוע באמא שלך 100 פעם. לראות אותך בלי בית זרוק ברחוב, היא לא תרצה. אבל אם תפגע באשתך או חשבון, תתגרש או תיפרד, היא תתפלל שתהיה זרוק ברחוב. אם אתה עשית טעות עם בעליך ומחר אחת שלום זה, הוא יתפלל שתהיה זרוקה בחוץ. שתיחשלי. אבא שלך בחיים לא יבקש שתיחשלי. גם אם תפגעי באבא שלך עד מחר, הוא תמיד יתפלל שתצליחי. זה זוג שהיה לא נוטש. זה אבא ואמא. למי אתה נותן, שחר? למי אנחנו נותנים? למען מי אנחנו עושים? יש זוג אחד שתמיד שים אותו בראש לפני כולם בחיים. באנגלית קוראים להם father and mother. father and mother. זה אבא ואמא. אפילו האמריקאים יודעים. אפילו הרוסים יודעים שפאפה ומאמה לפני כולם בחיים. שאנחנו יהודים לא נהיה שוררים חס ושלום. אלה. שתגיע מאלה, באים למסעדה, אוכלים באלף, 1,500, 2,000, משתבח שם מאוד, תוכל לבריאות, חיים שלי, תוכל. קורא למלצרית, שומעת נשמה, מה השם שלך? מורן. מורן היא מתוקה, איזה מלצור הבאת לי, פינקת. באהבה, זה עבודה שלי. אני לא רוצה קצת פרייר. זה 200 ממני באהבה. נראה שלה, פינקה אותו שעה במסעדה. שם לה 200 כחול יפה בעבר, אמרה. מגיע לך. מגיע לה? בטח רבנו. אתה מכיר את הלב שאני לארג'. פינקה אותי, לא אתן לה? מה היא עשתה? כולה הגישה לך, מה היא גם בשלה? לא. מה עשתה? מה, קל בעיניך הגשה רבנו? לא, אני שואל אותך, קל בעיניך הגשה? אומר לא. אמא שלך גם הגישה גם בשלה, הבאת לה פעם 200? הבאת לה פעם 200? לא דיברתי איתך על האוכל, על המלצור, הבאת לה? הבאת לה 200? יש לך אישה,
כל היום מגישה לילדים, כל היום מגישה לילדים. תעמוד על זה שיגידו לה תודה רבה. אמא, תודה רבה. אמא, אני חייב לך, אני יום עושה חשבון, האוכל שהרמתי 200, המלצור 30-40 טיפ. אמא, יום אחד אני אשלם לך על זה, אמא. אבא, תודה. תודה שהבאת שיש פה שפע. אתה הולך למסעדה, אתה משלם, אה? תודה, אומר לבא למסעדה, אחי, אתה איזה הנחה עשית לי. הורדת לי מ-2,000, 20%, 1,600, רבן, אח שלי, אתה, תח! פינקת המלצרת לי ל-200. אתה פינקת את אבא שלך ב-200 שקל. אתה אמרת לו תודה רבה שהוא מלצר אותך. אבא שלך ואמא שלך, שתבין, זה לא המסעדה. זה אין כל המסעדות בעולם, זה גם השוטפי כלים, גם קונה כלים, גם משלמים על המסעדה, על הבית, על השכירות, על הארנונה, על המזל. כל מה שאתה פה זה אבא ואמא שלך. אמרת פעם, תודה. כפוי טובה. זה אומר את הגמרא. אשרי מי שדורש. אשרי מי שדורש את הדרשה הזאת, שמכתיר את אביו ואימו של אותו הנער. אשריך, אומרת הגמרא, שאתה דורש דרשה, שאתה גורם לנער לשים את הכתר על הראש, אבא ואמא על הראש שלי. אם יצא מהשיעור שלך והבין, אבא ואמא זה על הראש שלי, זה כתר לראשי, אומר אשריך שנולדת לעולם הזה. היום רואי, אפשר להגיד עליך אשריך. אפשר להגיד לך אשריך הרבה פעמים בחיים, אני מאמין. אני מאמין שעליך אפשר להגיד אשריך יום-יום. אבל דרשה כזאת שאתה הבאת אותי אשריך. אני הרבה אנשים, אני רואה את הפנים של אנשים. אנשים פה אחרי השיעור הזה ישימו לא רק כתר על הראש, גם שרבית לאבא ואמא. אני אומר לך. לכן אומר הרמב״ם, טבע באדם, שמחפש מתי שכבר אין, שמעריך מתי שמאבד. פתאום הוא רוצה לחייג לאבא שלו. אין לאן לחייג. פתאום בא לו לשמוע את ההצעה של אבא שלו. אין כבר אבא. פתאום בא לו לשמוע את הקול של אבא שלו, את הקול של אבא שלו. אין לו אבא. הוא רוצה לחייג, אין למי. אבל יש דבר אחד שהוא אף פעם לא ישכח, שפעם אבא חייג אליו והוא סינן אותו. הוא יצטער על זה כל החיים שלו. סיננת את אבא שלך. אותו אבא שכל החיים ענה לך, התקשר אליך, דאג לך ועשה לך. סיננת אותו, יבוא יום שאתה תחפש את ה... אתה תחפש על הטלפון. 3 אותיות. אבא. לא יהיה. אומר הרב זוננפלד, אומר הקדוש ברוך הוא מבטיח לאדם אריכות ימים על מצוות כיבוד הורים. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע שילד מפחד על הזמן שלו. ילד מפחד בזבז את הזמן שלו על אבא ואמא, הוא רוצה את הזמן לעצמו. אבל אבא, את כל הזמן שלו נותן לילדים שלו, אומר הרב זוננפלד. אבא לא צריך להבטיח לו אריכות ימים אצלו, להיות עם הילד שלו זה אריכות ימים. ילד להיות עם אבא שלו זה קיצור ימים. לכן מבטיח הקדוש ברוך הוא אריכות ימים למי שיהיה עם אבא ואמא שלו. כי ילד לא יכול להיות עם אבא שלו יותר מדי. כבד עליו. תלך, לכו, תראו, לכו לבית חולים, לכו. אני אומר את זה, לכו לבית חולים. כן, לכו לבית חולים. לכו. תראו, ילד במיטה שוכב, אבא שלו לידו 3 שבועות, לא הלך לעבודה. לא מסוגל לעבוד. לא עוזב את המיטה של הבן שלו. תראו, אמאות נורמליות, אה? אמאות. הבת שלה לא עוזבת אותה. לא עוזבת אותה. איך שהגיע לבית חולים, לא משנה מאיזה סיבה. לא עוזבת אותה. בדיקה, טיפול, זה, תשובה, תוצא... לא עזב, אני... הבא שלי נכנסה לשער בית חולים, אני איתה. עד שהיא יוצאת, אני לא יוצאת. זה הורים לילדים. אבל אבא הולך לבית חולים. הבן שלו אותו, אבא, תתקר לי שהגעת. נו, מה הורים בבדיקה שם? מה התוצאות? כן, מה אתה אומר, אבא? חפש איזה רופא טוב, אבא, נפלל על זה, אבא, בעזרת השם. אני פשוט עסוק באיזה עניין. תעסוקה. זה ההבדל בין הורים לילדים, לילדים להורים. זה ההבדל. ילד שעתיים, לאדם שלו בבית חולים, שעתיים.
נו מה, מה אתה? אתה אומר, אני אולי אלך, אני אחזור, אני פה, אני לא, יש לו קוצים. אבא ליד הילד, אין לו קוצים. יש לו תפילה בלב, קח את הילד הזה מפה, באבא, קח אותו. תוציא אותו מפה, תשאיר אותי כאן. לא יכול לראות שהוא כאן, אבא. זה מה שאומרת התורה, מי שרוצה לראות את ההבדל בין אבא שאוהב ילד, הילד שאוהב אבא, לא צריך, לא צריך שיעורי תורה. לא, לא צריך עכשיו לראות את זה בספרים, לא צריך. אז לך לבלינסון. לך לאיכילון, מחלקת ילדים. לך, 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 לך לפנימית, לך, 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 לך למחלקות של מבוגרים וילדים. תראה מבוגרים לבד במיטה, תראה ילדים, הורים לידם, לך תראה, לך תראה את זה. לך, לך תראה, אבות שוכבים במיטה כבר שבועות לבד. שבועות, ימים, לפעמים שבת וחג לבד. הילד אומר, מה, אני אביא לפה את הזה, לא נוח, האישה, הילדים, לא נוח, איפה? הוא יסתדר, הוא יסתדר, הוא יסתדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אבא, לבד במיטה שלו. ילד, תמיד ההורים שלו סביבו. איך אפשר לעזוב הורים? איך? ראית פעם ילד בשניידר, לבד? עכשיו, ראית פעם? שלא תהיה בית חולים אף פעם. כנס לבית חולים למחלקת ילדים. כנס, כנס, תראה, מחלקות, לא עלינו. סתם, תראה, לך, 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 תוכיח לעצמך. צריך בחיים ראייה. לך תראה ראייה. בחיים, שחר, לא תראה ילד לבד בבית חולים. ההורים סביבה. אבל לך תראה הורים, זה אורצ'יק, זבולונצ'יק, לך תראה הורים. הרבה, הרבה פעמים הם לבד. הרבה שעות הם לבד. שילד בא לשעה, הוא עוד עושה טובה. חיבדתי. הוא גם רב עם האחים שלו, אתמול אני הייתי. בוא תחליף אותי, שאבא לא יישאר פה לבד. בוא תחליף אותי, תחליף אותי, אה? יש מחליפים לאבא, ואצל אבא אין מחליפים לילד. אבא לא עוזב ילד. לא שבת, לא חג, אף פעם הוא לא לבד. אבל ילד, צריך ילדים עוזבים הורים. לכן קהל קדוש לסיום השיעור, שמדברים איתנו על הכרת הטוב, תמיד לדעת. הכרת הטוב למלצר יש לך, אשריך. הכרת הטוב למסעדה יש לך, אשריך. הכרת הטוב לבית מלון, איזה כיף היה, איזה מזגן, איזה איכות, איזה נקי, אשריך. אבל יש לך מיטה נקייה, יש לך מטבח פועל, יש לך מלצרית כל היום בבית. אתה אמרת תודה. אל תשלם. תודה, אמרת. מתי פעם אחרונה קנית לאבא? שימחת את אבא שלך, את אמא שלך, מתי? מתי? את כולם אתה משמח. אתה מכיר אנשים שלושה ימים. ארבע שעות. אח שלי. יש אחד שעשה בשבילך הכי הרבה. אותו שכחת. אומר הרב ומבטיח. כל דקה שנותן בן להוריו, אומר השם, כל דקה שתיתן לשותפים שלי. אני מבטיח להחזיר לך את הימים האלה בחזרה, את השעות, את הדקות, את השניות שנתת, למען יאריכוני ימיך על האדמה. כי בחיים הכל חוזר. במיוחד הזמן והכסף שהשקעת בהורים שלך. ואני אומר לכם, את גיל 40 עברתי, על בשרי אני אומר לכם, מי שנותן להם, ומשקיע בהם, וקונה להם, ודואג להם, ומשמח אותם, ובונה להם בית, ועוזר להם לקנות רכב, הקדוש ברוך הוא, בלי שקל בכיס, ידאג שיהיה לו רכב חדש, ובית חדש, והכל מהכל בכל. למה? דאגת להם, אני אדאג לך. אני אומר לכם, מניסיון חיים. על בשרים. כי בחיים הכל חוזר. איך שתתנהג אליהם יתנהגו אליך. כמה שתשפיע עליהם ישפיעו עליך. כמה שתיתן להם שפע, תהיה מבורך בשפע. כמה שתדאג להם ידאגו לך. כמה שתפנק אותם, יפנקו אותך. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הם זה לא אתם. אתם באבן השנייה, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנף, לא תחמוד, זה בינינו.
אומר השם, ההורים שלך זה לא ביניכם. ההורים שלך זה אצלי, באבן הראשונה. אני השם אלוקיך, לא תישא את שם השם לשם, שמור את יום השבת לקודשו, קבל את אביך ואת אמך, מה הם שלי? הם שלי. הם זה לא עוד אנשים, הם שותפים שלי, הם זה אני. אני, יש לי שתיים שהם שלי איתי, זה הם. תיזהר. ואם תיזהר, אני גם אזהר עליך. זה השיעור שלנו. זה השיעור שלנו. קחו את השיעור הזה לעומק הלב שלכם. לדעת שבחיים אפשר לוותר על הרבה דברים. כמעט על הכל. אבל יש זוג שאף פעם לא מוותר עליך. הוא לא יוותר עליך, הוא לא ויתר עליך. אל תוותר עליו. תזכרו את זה. שחר, אשתך היקרה, אישה יקרה יש לך. לצערי אני אומר את זה. אני זכיתי להכיר את חמך על כיסא גלגלים בראשון לציון לפני 4-5 שנים בערך. 4 שנים. היא יותר לא תקבל טלפון מאבא. היא לא תראה אבא לצג שלה. יום אחד לא יהיה את ה... אין את זה יותר. אבל אני יודע על אשתך שכל עוד אבא שלך היה חי, כיבדה אותו. עשתה למענו. יהיה חסר לאבא. אבל היא לא תוכל את הלב שהוא היה, לא חיבדתי אותו, כי היא כיבדה אותו. היום הוא רק חסר לה. אתה יודע כמה אנשים בעולם חיים לא רק עם חוסר של אבא, עם הכאב שפעם לא חיבדתי אותו. הוא צלצל ולא עניתי לו. הוא התקשר אליי ולא היה לי זמן בשבילו. הוא ביקש שאני אבוא, אמרתי לו שבוע הבא. טבע העולם. מעריכים רק שמאבדים. קהל קדוש ברובים שלי, ראשון לציון. שיעור מתוק היה לי איתכם. היה לי שיעור מתוק מדבש איתכם. אני מקווה שאת ה... 50 דקות האלה ביחד פה. אתם תיקחו כל דקה, כל שנייה, איתכם לנצח. אתם תיקחו כל רגע, כל רגע מהשיעור הזה, איתכם לנצח. אל תזכרו שהם לא כאן. תזכרו אותם שהם עוד כאן. שיהיו לכם זיכרונות טובים. שהם כבר לא היו כאן. ראשון. אמר לי אדם מבוגר. איש שאני מאוד אוהב, בן 72-3. הוא היה פעם מאמן אולי הכי בארץ. לא משנה מזה. היה מאמן, אני חושב, כדורגל אולי, אני חושב אולי מספר אחד. לא, אני לא רוצה לרמוז יותר מדי מזה. הייתי אצלו בבית שלו. הוא קבר את שני ההורים שלו. הוא אמר לי, לפני איזה 3 שנים, 2. היה תקופת קורונה. הוא אמר לי, רונן, אני ואתה מכירים כבר 20 שנה. אני יכול להגיד לך שבזבזתי הרבה כסף בחיים שלי. שילמתי על הרבה אנשים. שילמתי בשביל הרבה אנשים. קניתי למען הרבה, עשיתי למען הרבה. עשיתי בשביל כולם. כמעט לא היה אחד שאכזב אותי. כמעט.
כמעט כולם ירזבו אותי. לא היה אחד שאני יכול להגיד לך שלא ירזב. אם אתה שואל אותי יום אחורה, במי הייתי משקיע לפני 70 שנה שנולדתי? במי הייתי משקיע? בזוג אחד שלא יחזב אותי. זה אבא ואמא שלי. זה השקעה ללא אכזבה. זה השקעה עם תמיד מינוף. כל היתר זה השקעה לא בטוחה, עם סיכוי גדול לנפילה. את זה אמר לי, אני רוצה שתזכור את זה. יש זוג שההשקעה שלהם לא רק משתלמת, היא גודלת וגם חוזרת. זה אבא ואמא. חילוני גמור. יודע מה זה אבא ואמא. ראשון לציון עיני עינם, ולירושלים מבשר. אל תסמכי רבתי לי כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך השם אור לי. מי שרוצה לצאת מחושך לאור, מי שרוצה לראות בבניין ירושלים, קבלו על עצמכם שאת הזוג הזה אנחנו לא עוזבים. מכבדים, דואגים ועושים למענם כל החיים, כי החיים נגמרים מהר. בסוף תאמין שיש זוג אחד, זוג אחד שהיה שווה למענו לעשות הכל. אבא ואמא, אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי. אני מודה לכם שישבתם כאן ושמעתם אותי. אני מודה לגבי המתוק שקיבל אותי בסבר פנים יפות. אני מודה לרב יואל גמבה שמתוק, שבאמת איש לבבי ומיוחד, איש מאיר פנים, איש שאני באמת שמעתי עליו הרבה. אשתו העידה עליו עדות נאמנה, איזה אהבת השם, איזה אהבת תורה, איזה שתבר, עשה דרך ארוכה להגיע לאן שהוא הגיע היום. באמת. ובאמת אני ככה רואה אותו ושתבח שמולד. היום לראות אדם כזה גדול, איש כזה, ישב שמע את השיעור שלי. הסתכלת על קמפי, נתן לי הרגשה טובה שהשיעור טוב, תמשיך. השם יברך אותך, שימחת אותי, כי ששימחת אותי, השם ישמח אותך אמן. קהל קדוש שתמיד, תמיד, תמיד, תמיד נכבד אחד את השני. נאהב אחד את השני, אבל את הורים שלנו יותר מהכל. אל תשכחו את זה. אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי. אני מודה לכם ששמעתם אותי. השם יברך את כל מי שנמצא כאן מכל הברכות. שחר האהוב שלי, זהורי זהור האהוב שלי. כל מי שנמצא כאן שאני מכיר אותו, לא מכיר את השם שלו, לא מכיר אותו אפילו. השם יברך אתכם. שנזכה לשמוע בשורות טובות, שמרדכי בן רחל יתרפא רפואה שלמה, השם ירפא אותו, ייתן לו ישועות ונחמות, בשורות טובות ומשמחות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כלבבכם הטוב, וכל עצתכם מלא אמן ואמן. קהל קדוש, אני בדיוק רוצה להגיד, רואי, כן, מה צדיק שלי? שמה? הקדוש ברוך הוא יברך גם את חנה בצרה, שיהיה לה רפואה וחיים, חמתך צדיק. חמתו שם, כן. השם ייתן לך בשורות טובות, אמן. אני רוצה להגיד לך שבאמת היה לי פה שיעור, גם דנה, אשתו של רועי, נמצאת פה דנה? כן. איפה, איך היה השיעור דנה? כן? אני מודה לך צדיקה. השם יבשר אותך בשורות טובות, אמן. אני חשבתי שאני אראה פה את אסי, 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 פיתה בשר. אין על אסי בעולם הזה. אין על הלב של אסי בעולם, אין. איזה לב יש לאיש הזה, השם ידי. איזה לב יש לו. איך מישהו אמר לי, עזוב את הפה של אסי, תראה איזה לב יש לו. איזה לב יש לו, השחר. איזה לב יש לאיש הזה. השם יברך את כולנו לתשובה שלמה. יהיה לנו ישועות ונחמות, אמן. נתבשר בשורות טובות תמיד, אמן ואמן. קהל קדוש, שלושה דברים. תודה רבה לרועי המתוק שהזמין אותי לכאן לשיעור הזה. אני מקווה שרועי, ותראה, הוא לא שוכח את דנה, אני אומר רועי, דנה, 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 איזה בעל, בן פורת יוסף, דו לכם, זה מעיד עליו כמה אוהב את אשתו. אז למשפחת גזיאל, גזיאל, כן? גזיאל. אין, אני הרבה תורות עושה היום בשמות. אז משפחת גזיאל היקרה, אני מאחל לכם רק טוב, והשם ייתן לכם רק טוב. ומגיע לכם תודה פה מכולם מה שהזמנתם אותם לכאן היום. מגיע לכם באמת תודה רבה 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 רבה. באמת תודה. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לראשון לציון, המספר להזמנת שיעור לכל נושא שתבקשו או לנושא שאני אבחר. היום אני מודה, אני בחרתי את הנושא הזה בעצמי. אני מקווה שרואי, דנה, לא אכזבתי. שתבח שם עולם. לא שכחתי את דנה.
השם יברך את כולכם בכל הברכות. אמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לראשון לציון 052-977-1033, אני אחזור. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. ראשון, קהל קדוש, היה לי עונג גדול איתכם. היה לי תענוג שלם איתכם. אני מקווה שגם לכם בשיעור הזה. אני מודה לכם שהייתם ונשארתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ראו לפיכך רבה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.